אחד הדברים שהכי מבאסים אותי באייפון זה ה-AI של אפל, והם חייבים ללמוד מסמסונג וגוגל איך לעשות את זה טוב. הנה דוגמה אחת על מה אני מדבר. היי, מה המצב? שאלה, מתי המשחק הקרוב של ברצלונה בלליגה? היי, בטח. המשחק הקרוב של ברצלונה בליגה הספרדית הוא נגד ריאל סוסיידד. המשחק יתקיים ביום ראשון 2 במרץ. סגור, יש מצב את מוסיפה לי את האירוע הזה ליומן? בטח, שמתי את האירוע ביומן שלך. תוכלי גם לשלוח הודעה לאבו שמלך בנושא של האירוע הזה? אין בעיה, אני אשלח לאבו שמלך את ההודעה הבאה. זה פשוט מגניב, והדבר הזה נקרא Cross-App Action, שזה למעשה פשוט מאפשר לכם בעזרת פקודה קולית ו-AI לבצע כל מיני דברים בטלפון באפליקציות שונות מבלי בכלל להיכנס אליהם. עכשיו גם סירי אמורה לדעת לעשות את זה באנגלית, אבל בפועל זה מה שקורה. When is Barcelona next game in La Liga? Barcelona meets Real Sociedad on Sunday. Alright, can you add this event to my calendar? The Barcelona meet Real Sociedad is scheduled for 17:15 to 18:15 on Sunday. Alright, can you send message to my dad about this game? הוא פשוט רשם את מה שאמרתי. למה היא כזאת מוגבלת? למה היא רושמת פשוט את מה שאמרתי לה, ולא עושה את מה שג'מיני עשה? עכשיו אני 3 שבועות משתמש ב-S25 אולטרה, וחד משמעית, אחד הדברים שאני הכי אהבתי בו, זה כל מה שקשור ל-AI, אבל מה שכן, יש לי גם עליו לא מעט ביקורת, וכמה דברים שאני פשוט... לי הם ממש מפריעים, אז אני ממליץ לכם לשים עוקב כדי לראות את זה.